להתראות. טוב חבר'ה, אנחנו מצינו אתכם. אני מצטערת, בעיקר רני, הבנות המקובלות, אלה שיש להם בני זוג, שלא ישנות בבדידות לבד וחרדה, הולכות עכשיו לחדר, אוקיי? אתה מוזמן להצטרף. לילה טוב, חלי בנאי. מה? לא שמעתי, מה? לילה טוב, חלי בנאי. חלי בנאי? אמרתי לך כבר שאתה מהמם הורס ואני רוצה חיבוק? אפשר? לא אכפת לך, נכון חמודה. אוי, חמודה, תשחררי. תירגעי, קימצי. קימצי.